יפה, מה המצב? איך אתה מסתדר? יגידו מתי. זה בימי חמישי. כבר יום חמישי זה אנחנו כבר לא הולכים. רגע, זה לא בימי חמישי. חץ. גם אנחנו נראה את זה. עכשיו אתה נראה כפלצן אמיתי. לא, זה בסדר, אני... יעיר להם. סדום ועמורה הייתה אתמול. דווקא בגלל הסדום הראשון זה גם הסדר סיממנו את הבית, קפנו, שמתי את ה... ממש התקף מפניקה, שמתי את הסדר חשמלי וקנינו לנו, בדיוק קנינו לנו... בדיוק קנינו מצעים מפלנל וזה היה כזה כיף. בכלל לא. בכלל לא. לא קורה. בוא נפיש, זה מה שעשית פה. נו. הנה אמיר מצטרף כבר גם. אמיר, תנסה כשרית. תעשו אורגיה, שניים תנשקו אותה. איזה גבר. יואל, יש על השולחן. תן לעבור. לא נראה ככה. אתה רוצה שאורנה תעשה לך צמא?
מצלם. יאיר ישרה. שלום. נראיתי למאמי. מה חמוד? מה? מה? לא חוגה? תני לו חתיכה מהחלה. בוא אני אתן לך מהחלה. מה? כן. עזוב את זה. איפה אתה? מדוע לקופקסון? זה היה בגלל הקופקסון. רגע, הבנפה בפועל לא לא יודעים מה לעשות. לא יודעים מה לעשות. לא עבד עליה בכלל. הוא לא אומר. אתה יכול להוריד את זה. אין כאן פוקוס. בגלל שטוב. אבל חגת
ביי. תן לי לסדר את זה. אני חושב שזה מסודר. לא, זה בסדר גמור. כן, כן. עכשיו תשמע. ברגע שאתה גומר, נגיד אם זה זמני, אתה לוחץ פה ואתה לא רואה את הנקודה האדומה בפנים. אז זה מספיק לציין. אם אתה רוצה, זהו חבל לך. את רוצה לרקוד, תמר? אני אצלם אותך רוקדת עם זוהר? באופן בסיסי, צילמתי פחות או יותר את כולם, לאט לאט. לפי התוכנית, צלם את התוכנית. להקלט כזאת גם כמה זמן? אני יכול לדעת כמה זמן? דווקא שאלתי יאיר, נדמה לי 60 דקות.
בחיי הזוג הצעיר. אני מאחל לזוג הצעיר שיהיה להם חיים על הכיפק, לפחות כמו השמיים שהאירו לנו פנים היום. לחיים. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להודות לכל אלה שטרחו, בראש ובראשונה לאורלה ואמיר שמארחים אותנו היום. איפה? אם היינו קצת יותר מבוגרים, אז היו רושמים אותם בספר הזהב של הקרן הקיימת. שותלים עץ. או בתור למשען. ולכל אלה שעסקו בתוכנית וכל הלוגיסטיקה שלו. אז לחיים. בהתחלה מרים פותחת את האירוע. אני גם מנצלת את ההזדמנות כדי לשווק את בעלי, שתדעו לכם, אני לא חשבנו מוצאו את הבעלך. את רוצה להתחתן מבעלך, אני יכול להבין, אבל למה לשווק ולדפוק את כל החברים? יש כאלה שלא מכירים, אני רק... לא, אתם מזכירים, אבל אורנה מזכירה. רק בעילה. קודם כל אני רוצה להודות לכם שאתם עומדים להינשא ושאתם גרמתם לנו שאנחנו ניפגש כולנו לצהריים כזה חמוד ונהדר. ואנחנו עכשיו בעצם אנחנו נותנים לכם ארגז כלים כבד של עצות שלנו, של כולנו כאן, בחיים משותפים ביחד. אז אני עושה את זה בשני חלקים. קודם כל נתליתי באילנות גבוהים ואחר כך הלכתי אל העם. אז קודם כל, בארגז כלים הזה אתם תשימו את כל מה שאנחנו ניתן לכם, ואני אתחיל עם האילנות הגבוהים. אורן, תקשיב, אורן, ריכוז. מפגש, אורן, מפגש. הוא היפר, לא יעזור. יושב על יד יאיר על הרצפה. מה אומרים? יאיר, קח את העלינות. באוכל אחר כך תשלחו אותו לגטן. נישואין זה עניין שעליך להפנות אליו את כל תשומת הלב. אמר את זה אנוחיפסון. סע לך אישה, אם תהיה אישה טובה, תהיה מאושר. ואם תהיה לך אישה רעה, תהיה פילוסוף. זה אמר סוקרטס. הייתה לו אישה טובה, זאת אומרת? חיי הנישואין הם הבבואה המושלמת ביותר של גן עדן והגיהנום היכולים להיות לנו בעולם הזה. קח את עיניך לרווחה לפני הנישואין וסגור אותן למחצה אחר כך. וואי, זה הזכיר לך משהו. אני צוחקת עליי. גם בעיות שמיעה זה שאלה של זמן עד שהיא תוציא לך עין. גם בעיות שמיעה זה ברית יתרון, לא? הנישואין היא ראשית התרבות ופסגתה, אמר גתה. אישה היא מתנה שהוענקה לאדם כדי לפצות אותו על אובדן גן עדן. הפולני. זה אמרה של אישה פולניה. קבלי הנישואין מהווים נטל כבד, כה כבד, שרק בשניים אפשר לשאתו. לאלה האומרים כי חיי הנישואין אינם טובים, התשובה החותכת היא תמיד כי חיי הרווקות גרועים. הנישואים הם ברית בין שני אנשים, אשר האחד מהם לעולם אינו זוכר ימי הולדת, והשני לעולם אינו שכחה. הנישואים הם ההרפתקה היחידה והפתוחה בפני מוגי לב. מריבות הן החלק הטוב ביותר בחיי נישואים, השאר ככה. הנישואים הם ההרפתקה... אני אחר כך אלחש לך באוזן. זה כבר הקראת לנו. הנישואים הם ההרפתקה היחידה הפתוחה בפני מוגי לב. אדם מאוהב, זה רק שתדעו לכם עוד פעם, אדם מאוהב אינו שלם עד שהוא נשוי ואז הוא גמור, אמרה זאת זזה גבור. אבל אינו... היה לה איזה 8 פעמים. הייתה זזה או... הבעל אינו מקדש הבנוי על סלע, מוצק. הבעל משמש לעתים קישוט ארעי של הבית,
הוא מועיל בעיקר לאישה מפורסמת שאיבדה את האשראי לשמה, תפסיק להזיז אותי, אמירם. לאיש כדי שתוכל לפתוח חשבונות נוספים. אישה שאיבדה את הכרטיס אשראי. וכך תוכל להמשיך לחיות איתו כל זמן שתוכל למשוך כסף. אמרה זאת שרה ברנאו. שם שרה זה שרה סוציאלית. האישה מתייראת מפני העתיד עד שהיא נישאת לגבר. הגבר אינו מתיירא מפני העתיד עד שהוא נושא אישה. בעל טוב אינו הראשון ההולך לישון ולא האחרון הקם בבוקר משנתו. אישה, הילה, צריכה להיות גאון כדי ליצור בעל טוב. ליצור? ליצור. פרוסדוס? תרגום. ליצור. לחנך. לגמור בעל טוב. לעצב. לשווק את זה עליו. לחסל. תן להם לדבר. היא צורת הלחימה המתקדמת ביותר בעולם המודרני. מה זה? הנישואין היא צורת הלחימה המתקדמת ביותר בעולם המודרני. בטח משתמשים בכלי זין מיוחדים. אני חשבתי שהם לא לגמרי טבעיים. מי זה? כלי זין. אבל הם מיוחדים. אז בכל זאת איך תשמרו על הנישואין. שני חבלים כי ירצו להתקשר זה עם זה. בכוח המציאות יהיה על כל אחד מהם לוותר על כלשהו ממידת אורכו. אם ירצה כל אחד לשמור על מלוא מידתו, לא ייווצר קשר לעולם. ובונה הקשר נוצר בתחום בו נעשה הביצור. הביטור הוא איפה יסוד קשר. תמיד חסר 10 סכינים. ועכשיו לחברתי מה, אני לא חבר שלך? לחברתי, לחברי דודי. שלא יפקרה. לדעת לתת זה להקשיב לרצון של האחר. זה לדעת לקבל שלא כולם כמוך. זה לסלוח על שגיאה של אחרים. זה להתחלק באושר של היקר לך כאילו זה אושרך. זה להיות שם גם כשאינך שם. זה לוותר לפעמים על מלחמת הכוחות. זה לאפשר לאחרים לטעות. זה לדעת לקבל. לדעת לתת זאת חוויה. ממש הסדנה של מרקה. עכשיו זה נקלטה באילנות גבוהים, אבל מה בכל זאת קצת יותר תכלס וקצת יותר לעניין. קח את הכלים אז תחילה. ככה, כדי לשמור על נישואים טובים. הירוק באמצע. אל תגידו לו. היא עיוורת צבעים. אני יודעת איך לשווק. תראו, מילה ורן. כדי לשמור על נישואים טובים צריך לפעמים לעצום את העיניים. יש לכם משהו פרקטי. גם לפעמים לסתום את הפה, ולפעמים גם לסתום את האוזניים. אז זה שיהיה לכם. ברכת נישואים טובים. לעולם לא לשכוח את ימי ההולדת. לא רק של האישה, גם של כל המחותנים והמחותנות וכו'. בעיקר. לא השנה עדכנית. כמובן שבחיי הנישואים צריכה להיות גמישות מרבית. 700%. לפעמים צריך גם לבלוע צפרדעים. שזה יהיה ברוטב אבל. תראו רבותיי, מה שחשוב זה מימוש עצמי אבל גם הרבה כסף. שמתי לכם גם זר. שיהיה. והקשה. אם הבנק יהיה סגור. ולוטה. צריך לחפש תמיד את האושר. מנורה, ולא מתחת הכנס. מנורה. מה עם זה העגול הזה? הוא לא לעניין? למה אתה מפריע? אם את לא נותנת להם את זה אני לוקח. חייבים לכל דבר להתייחס בכפפות של נש. נכון, במיוחד אם לגינקולוג אין לו כפפות. יש לכם מה להביא אני לו. יודעת
שביהדות לביצה יש איזשהו ערך מאוד סמלי. חוד הימנית. עכשיו כל אחד, העגול, המלא, ביצה אפשר לעשות בה כל מיני דברים, אפשר לעשות מן החביתה, ואפשר שהיא תישאר רכה וקשה וכל מה שאתם רוצים. ואני יודעת עד כמה, תעזרו לי, אלה שקצת יותר בקיאים ביהדות, באמת עכשיו ברצינות בחתונות, אנחנו ראינו טקס חתונה באינדונזיה, שהחתן, לא החתן, החתן נדרך על הביצה והאישה נקבע לו את הרגליים. זה לא מצא חן בעיניי בצורה הזאת. זאת ביצה מצב טבעי או שמבושלת? כן, במצב טבעי. תעשו בה מה שאתם רוצים. ולסיום, בשם כולנו, באמת, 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 שיהיו לכם רק חיים טובים. בראבו. בואי מכאן יותר טוב. לך תקח את זה, אתה לא מכיר את החבר'ה פה. קח את זה. לא יקע, הם עוד יאכלו את זה. מה שרציתי להגיד בעניין המתנות, להביא רק צ'קים. לא להביא מתנות. לא, מירם כבר הביאה. טעמי ביטחון. שלא הביאו חבילות. שיהיה מקום בארגז. זהר לביצה. כדרכה של מרים, היא עושה את זה בחן ועם הרבה ראש טוב. תפסיק ללקק. ראש טוב. וגם רוצה ארגז. כשנירית נולדה, אז אמרנו, טוב, הילה רצתה כמובן בת ואני רציתי בן, אבל זה בסדר. נירית היא האחות הבכירה של רן וזכות הדיבור לה. אז בטוח לי לא. ואני, המורגלת בתשומת לב משני ההורים, הייתי צריכה עם מצב אבסורד כזה להשלים. לאחר זמן לא רב זה התחיל. מריבות, מכות, ריצות, שמחה וגיל. באחת המריבות נפלת וחתכת את הלשון. מה שלא השפיע על כושר הדיבור שלך, זה ממקור ראשון. עברו להן אי אלו שנים, והפעם הקרב היה מול ההורים. אתה ללמוד רצית רק בקיבוץ, ובתמורה הבטחת להתמיד ולהיות חרוץ. כהרף עין הגיע מועד הגיוס, ואתה מלא נכונות צעדת לבקו"ם ללא היסוס. ולאכזבתך, מפאת פרופיל נמוך, שובצת לחיל התחזוקה. אך מי כמונו יודע שלא תיתן לארגון כמו צה"ל לעמוד בדרכך. וכך, במאבקים מול גנרלים בירוקרטיים וטפסים אין ספור, הצלחת מלא אמונה את הגלגל להחזיר לאחור. ושוב, עם דירוג רפואי הולם, שובצת כלוחם במערך הלוחם. ומאז אותו זמן שבו אליאור שרת במילואים, בסוללה אליה היית שייך, צלחה דרכך במסלול הצבאי, ומיום ליום כוכבך דרך. ואם כאן כיום אנו עומדים, לנוכח קהל מכובד זה, ומבקשים בעצם לשפוך מילים על אלם חמד שכזה, הרי ימים יגידו ואולי אפילו הילה, עד כמה רחוק תגיעו, והרי היום זו רק ההתחלה. סיכה. והיחיד מבין הבכור בין הבנים והיחיד בין הבנים של משפחת ויימן, וזכות הדיבור לו. לא, עד לפני... אנחנו מדברים בטלפון ופתאום מתחילה לשיר לי שירים למילים שכתבתי לפני שנה וחצי. משהו כזה, כששנינו עוד היינו בבית. והאמת היא שמאז אף פעם אחת לא כתבתי יותר בחרוזית. אבל אני רוצה שתכתוב. אז נעשה מאמץ, אני לא יודע מה יצא ממנו, אבל כתבתי. זה הנייר של איתי שני, אבל גם הכל החל בטלפון לפני כשבוע, ואין לי מושג למה ומדוע. תוך שיחה
עם אמא הילה הגדולה, צרצו להם פה שורה ושם מילה, מדברים משמחים, עצובים ומרגיזים שכתבתי בנעוריי לשירים בחרוזים. שמתי לב ששנים ממש יובלות בלי להגזים. עברו כבר מאז שכתבתי לאחרונה חרוזים, אבל אירוע כזה חריג והיסטורי, המעורר אצל כולם את החוש הרטורי, מעורר אצלי בשעה טובה חוש קצת רדום, חרוזים בכתיבה. אז לרן יוסף שלנו וזוגתו הילה הקטנה מקבלת היום עוד משפחה במתנה. קודם כל, שביום חמישי הקרוב יתחיל או ימשיך לכם עידן המזל הטוב, שתזכו לאורך ימים בלי מורא ובלי פחד, לעשות ולחוות כל דבר ביחד. שיהיו רק שמחות בביתכם, שיבנה במהרה, ויגבר בו תמיד הטוב על הרע. וירבו בו רהיטים ודברי מחמדים, וירבו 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 בו ילדות וילדים. ויבואו לבקר בו עוד שנים רבות, דודים ודודות, סבים וסבות, ובצ'יק צ'אק יהיו פה נכדים ונינים, לחמולה גדולה עם כל הדודנים. ויגדל השבט וינשא על כפיים, ויפורח ויתברך בשנות ה2000. בשבט הזה יש כבר שיער בצבע החול, והגיע הזמן גם לעיניים בצבע כחול. כי שחור וחום, בלונד ושיבה, הם ערובה למשפחה בריאה וטובה. ושלווה שתרבה פה, ויהיה זמן לחלום בימים שיבואו ימי השלום. זה מכולנו, אוהבים אתכם, והפעם בלי לריב, הדודנים זוהר ורוני ושני וזיו, הדודה רחלי, ואחרון אחרון, הדוד האוהב, דוד אהרון. תשלח אותו אליי. האחות הצעירה במשפחת ויימן, ובעצם היא הדודה הבכירה שגידלה גם את נירית וגם את רן וגם את יאיר וגם את השכנה שלנו, ועכשיו כמובן די הרבה שנים גדלת את הילדים שלה. נו, אז עושה טיפה אחורנית, ככה, יופי, תודה. טלי, שבי כמו... קלטתם את מה שהיה עד עכשיו? טלי, שבי כמו פסיכולוגית, לא עקומה, ככה, יפה, זה, ככה. הצד שלי הזה יותר טוב. תמיד ולעולם התקשרו להם רן ומספרים אצלי יחדיו. וכל זה למה? משום שרן נולד בדיוק בבחינת הבגרות שלי במתמטיקה. איך למרות זאת גדלת לתפארת? לא לי פתרונים. כשנולדת אני התגייסתי. וכשאתה התגייסת אנחנו נסענו הרחק לספרד. אבל בין לבין ביליתי איתך הרבה שעות וימים, קודם בבת ים ואחר כך בראשון, וראיתי אותך גדל להיות נער ואחר כך גבר לתפארת, גאוות המשפחה כולה. מאז ומתמיד היה ברור שמה שאתה תרצה אתה תשיג. החל בהחלטה, כמו שנירית אמרה, בהחלטה שלך ללכת לקיבוץ בגיל 16, כשנלחמת כארי והרמת שמיים וארץ עד שאבא ואמא התרצו לך. המשך בגיוס שלך לצה"ל, כשנראה היה שצה"ל מפספס אותך ואתה נלחמת בכל החזיתות, עד שהבינו שגנרל כמוך הוא נכס אדיר שאסור להפסיד, כמו גם בפרויקט הילה, שמגיע היום לסיומו. לסיומו? לא, רק לתחילתו. כי הפרויקט הזה, רן, הוא הפרויקט הגדול של חייך. והפעם לא מספיק התכנון שלך. הפעם זו עבודה של שניים, שדרושים בה הרבה סבלנות וסובלנות, והבנה שהשני, או ליתר דיוק השנייה, היא אדם אחר שחושב אחרת ומרגיש אחרת. ועל מנת שהפרויקט הזה יצליח, צריך לקחת בחשבון לא רק אסטרטגיות ואמצעי לחימה, אלא גם רגשות ותחושות וסנטימנטים. אז מה נברך אתכם היום, הילה ורן? שתשכילו להיות חברים אחד לשני, שתיתנו אחד לשני לגדול ולהתפתח בנתיבו הוא, שתמיד תחפשו את הטוב והיפה בשני ולא את המושלם, ותזכרו תמיד כי החשוב מכל הוא המשפחה, הבית, וכל השאר הוא רק תפאורה. אוהבים אתכם, דוד ונועה וגלעד ודור ואני.
תודה לטלי. דאגנו לו בעיקר בתקופה שהוא היה בעזה. ואז חשבתי, במה אני יכולה לעזור לו? הידע הצבאי שלי הוא לא כל כך גדול, אז אמרתי, אני אהיה יועצת. קצת ניסיון בייעוץ יש לי, כי אני כבר מייעצת לדודי ככה כמה וכמה שנים. אז, אבל בצבא בעזה זה לא כל כך הלך. ראיתי בטלוויזיה שהם נלחמים בתוך שטח בנוי ופורצים לבתים והכל, נורא דאגתי כמה, כאילו דיברנו רותי, שלא צריך לסמוך רק על המפקדים, גם אנחנו כל משהו להגיד להם, בכל זאת יש לנו קצת בהישרדות לפחות. אני לא יכולתי לישון, אז הייתי מסתכלת בלילה בסרטים ובעיקר חיפשתי סרטי פעולה, ואז למדתי איך פורצים לבית, והייתי מתרגלת, נניח שפורצים לבית, לעשות עם הרגל וככה ולשמור כאן או לשמור כאן, לא כל כך ידעתי, או איך עוקפים פינה, ותרגלתי בשביל... שאלתי את דודי, כי מכינים אותם בצבא לזה, ודודי אמר, כן, הם לומדים לבב. לבב זה לביבות. אבל בכל זאת, לא הייתי שקטה. לחימה בשטח בנוי. לבב וכפף. לזכותו של רן יאמר שהוא... לזכותו של רן יאמר שהוא שתק כשהייתי מסבירה לו. זה רק ההקדמה. זה המבוא. כשהייתי מסבירה לו הוא היה שתק. בזווית הפה והעין ראיתי שהוא ככה קצת צוחק, היה קצת צוחק. עכשיו, את כל העצות רציתי להעלות בכתב, אבל אז נזכרתי בגדול מכולם אלתרמן, שהוא כבר כתב בזמנו מכתב לאמא. ויותר טוב ממנו אי אפשר לכתוב, כל אחד יעשה לו את האפליקציה, איך זה מתקשר לימינו. עכשיו, השיר הוא ארוך, אבל אני אשיר את כולו. כל מילה חשובה. ורק אני אספר לכם איך השגתי את המילים. אני אסתכל עליך ועל יאיר, אתם יכולים לבוא לשבת. שלום לך ילדי, שלום מאמא. את מכתבך קיבלתי בני הטוב, לו ולו ידעת מה שמחה בו אמא, היית קצת יותר מרבה לכתוב, ושוב אני חובשת משקפיים, ושבה בו לקרוא גם לשנן, חבל רק שקהו קצת העיניים, והדמעה קצת מפריעה גם כן. אתה כותב לי שקיבלת סרט ושלרב סמל אתה מתאים, אינני מבינה מה זאת אומרת, אך אם זה טוב אשלח לך סרטים, סרטים לך שולחת אמא, בחבילה אותה מסיבה.